נוזיר דף חוב, ב' אנחנו מתחילים בתושמה. הגמרא בעמוד הקודם הסתפקה. האם כשבעל מפר לאשתו את הנזירות שהיא נזרה, האם הכוונה היא שהוא עוקר את הנדר וכאילו היא לא הייתה נזירה בכלל, או שהוא רק מי גז גיז שמכאן ולהבא הנדר והנזירות שלה תהיה מופרת? והגמרא הביאה נפקמינה במקרה שאישה נדרה בנזיר וחברתה אמרה ואני ואחר כך הבעל של הראשונה הפר לה את הנזירות אם אתה אומר שהוא עקר אז גם חברתה לא נזירה כי לא היה לה במי לתפוס אבל אם אתה אומר שהוא מי גז גיז חברתה תישאר נזירה תושמע האישה שנדרה בנזיר ונטמת ואחר כך הפר לה בעלה מביאה חטאת העוף. כל נזיר טמא צריך להביא כשהוא ליטר קורבן אשם ושתי תורים אחד לעולה ואחד לחטאת. אז האישה הזאת מביאה חטאת העוף <laughs> ואינה מביאה עולה את העוף והוא הדין גם כן את האשם. היא לא מביאה. אז אנחנו שואלים, רגע ואיסר כדעת אך בעל מי גז אז בעצם ממתי הוא מבטל את הנזירות? רק, רק מכאן ולהבא. אז היא צריכה להביא את מלוא הקורבנות. תהי, סינמי, עולת העוף. ובכלל זה הגמרא שואלת גם, גם כדי שתצטרך להביא אשם. אז לכאורה נוכיח מכאן שהבעל באמת עוקר את הנדר מעיקרו, ולכן היא לא מביאה לא אשם ולא עולת העוף. אז אומרת המהרה, רגע, ואלה מה אם היא הקר הקר חטאת העוף נאמה או תייסי. אז למה חטאת העוף היא כן מביאה? אומרת הגמרא רוחנן נאמה, באמת, היא לא הייתה צריכה להביא חטאת העוף, למה כן היא כן מביאה? ואומני רבי אלעזר הכפר היא דתניא, רבי אלעזר הכפר בריבי, בריבי הכוונה החשוב בדורו. אומר, מה התלמוד לומר שכתוב, מאשר חטא על הנפש וכי באיזה נפש חטא? זה הנזיר הזה. אלא החטא שלו זה מפני שצייר עצמו מן היין, נקרא חוטא. אבל לא דברים קל וחומר. ומה זה שלא צייר עצמו אלא מן היין, נקרא חוטא, מצייר עצמו מכל דבר על אחת כמה וכמה. אז בעצם הגמרא מסיקה, ולכאורה יש כאן הוכחה, שבאמת הבעל עוקר את הנדר מעיקרו, ולכן האישה פטורה מכל הקורבנות, חוץ מחטאת העוף. מה יש בחטאת העוף? שכיוון שבין כך האישה הזאת, עצם זה שהיא קיבלה על עצמה נזירות, זה כבר חטא. והיא כבר הפרישה את החטאת, והחטאת הזאת זה חטאת העוף שהיא באה לספק, לכן נשאיר את החטאת הזאת שתכפר עליה, ונביא אותה. אבל את שאר הקורבנות לא, כיוון שהבעל עקר את הנדר. תור שמעה לטניה בהדיה. האישה שנדרה בנזיר ושמעה חברתה ואמרה ואני ובאה בעלה של ראשונה והפר לה. היא שבעלה הפר לה מותרת, אבל חברתה שאמרה מקודם ואני נשארת אסורה. איך היא נשארת אסורה? שמע מינה, בעל, מי גזגאיז. רבי שמעון אומר, אם אמרה לה, הרי נקמותך, אם השנייה ששמעה את זה אמרה, הרי נקמותך, שתיהן מותרות. התוספות מביא דעה אחת שרבי שמעון לא חולק על תנקם, הוא רק מפרש. כי מה היא התכוונה כשאמרה הרי נקמותך? לכל התהליך, ואם היא לא נשארת בתהליך, אלא בסוף הבעל מא, בעלה מי גזגיז לה את הנזירות, גם היא לא נזירה. היא התכוונה הרי נקמותך עד הסוף, ואם את לא נשארת עד הסוף, אני בכלל לא נזירה. וטוסות מביאות טעם, שרב שמעון כן חולק על, ח... על תנא קמא, שרב שמעון אומר שגם אם היא אמרה ואני, זה כאילו שהיא אומרת לה הרי נקמותך. אז בכל אופן, לפי הפשיטות הזאת, פשטנו מכאן שבעל מי גז גיס. ככה גם הרמב״ם פוסק להלכה, שהבעל מי גז גיס. זה מעניין, כי בברייתא קודם, אנחנו הכרענו והוכחנו שהבעל מי הקר הקר. אז תוסות והראש רוצים לומר באמת שזה מחלוקת הברייתא. הברייתא היא שהיא שיטתו של רב אליעזר הכר בעניין הזה, הוא גם סובר שבעל מי הקר הקר והברייתא הזאת, היא סוברת שבאה על מי גז גיס. מר זוטרא ברי דרב מורי אמר, היי, היינו דרומי בר חומה. במסכת נדרים, דבואי רומי בר הרי עליי כי בשר זבח שלמי. יש לנו כלל בנדרים, שאם אדם אומר, הוא מדפיס בדבר הנדו, בקורבן, אז הוא עושה. אם אדם אומר, הרי הארוחה הזאת אסורה עליי כמו קורבן, אז זה אסור עליו. אז אם הוא אמר, כבשר זבח שלמים, מה הוא מתכוון? כי מדפיס איניש בי קורם מדפיס, בשר זבח שלמים, כשאתה שוחט אותו, זה בשר אסור. עד שלא יזרקו את הדם, הוא עדיין אסור. עוד דין מה בצננה מדפיס. צננה זה בסוף. היינו כשהאוכל מצטנן בסוף, זה כבר החלק הסופי שלו. בצנעד המדפיס, אחרי שזורקים את הדם, הקורבן שלמים, הוא לא אסור, אין בו, לא מועלים בו, בבשר. אז אם כן, בא מר זוטרא ברידי רב מריא אומר, מה שרום ברום מסתפק שם? האם כשאדם מדפיס בבשר זבח שלמים, הוא מדפיס בבסיס? כרגע, זה אסור. או שהוא מדפיס בכל התהליך עד הסוף? בואו נוכיח מכאן, שאם אישה אמרה לחברתה ואני ואחר כך באה הבעלה של החברה והפר לה זאת השנייה נשארת אסורה סימן שהיא מדפיסה בעיקר לא בכל התהליך נפשוט את הספק שרומי בר חומי אומרת הגמרא מדמי עתם כיוון דאמר הרי עלי כי בשר זבח שלמים אז אף אגב דלאחר שנזרק דמו מצי אכילי בחוץ, אפשר לאכול את זה בירושלים, אבל מקדש כביש עדיין יש איזה שם של קודש. אז יכול להיות שכשהוא אמר כבשר זבח שלמים, יכול להיות שהוא התכוון גם לסוף. אבל לך, ייסק כדעתך דעתך בצנונקו מתפיס, ההפר לבעלה, אז אין לזה בכלל שם של נזירות, אז מה היא אמרה ואני? לכן, פה כשהיא אומרת ואני, היא ודאי מתכוונת למעיקורת. אבל אי אפשר להשוות את זה לספק שרומי בר חומי. יקרה דאמרי שהם לא מקבלים את התחייה, אלא הם אומרים, היינו דרומי בר חומי ודאי, זה אותו דבר. ונפשוט מפה את הספק, שכמו שפה, כשהיא אמרה ואני מתכוונת לעיקר הנדר, כך גם שם, כשהוא אומר כבשאר זבח שלומי, הוא מתכוון כמו עיקרו, שכרגע הוא אסור. זה הפירוש בגמרא קם, וטוסות כאן מציינים, שבגמרא שם במסכת נדרים, הספק שרומי ברחו ממובא בצורה אחרת, שהוא אמר כבשר זבח שלומים לאחר זריקת דמים, כך כתוב שם מפורש בגמרא. והספק האם בעיקור הקומת מסלמות שעכשיו זה כבר מותר? אז או שזה מחלוקת הסוגיות, או שצריך ללמוד אחרת את הסוגיה. אפשר לעיין כאן בתוספות. המקרה הבא, אמרה לה הרייני נזירה בעקבייך. מה הכוונה בעקבייך? מהו? האם נגיד שהיא מתכוונת, הריני בעקבייך בכולה מילתא ושריה? הריני אחרייך כל הדרך. אז אם הראשונה אותרה, גם השנייה אותרה. או שלא זה הכוונה שלה. דילמה, כמקמי דלפר לה בעלה ואסירה, כאילו שהיא אומרת לה, אני בעקבותייך. כאילו, כמו שאת קיבלת נזירות, אני בעקבותייך גם כן באה ומקבלת על עצמי נזירות. תוספות מפרשים. שההבנה הראשונה זה כמו ואתה תשופנו עקב, היא כל הזמן אחריה. או ההבנה הזאת לא, אני בעקבותייך, כמו עקב אשר שמע אברהם בקולי. בעקבות זה גם אני תהיה נזירה. אבל אם הראשונה הותרה, היא לא הותרה. תושמע, האישה שנדרה בנזיר ושמע בעלה ואמר ואני. הגמרא מבינה שהוואני של הבעל, זה כמו בעקבייך שאישה אומרת לחברתה. כיוון שבעל ואשתו הם הולכים ביחד. אז יש צד להגיד שהוא אומר לה, אני בעקבותייך, את נזירה, גם אני איתך, מזדהה איתך. את לא נזירה, אז לא. אז כתוב אינו יכול להפר. ואיס כדעתך כי אמר לה הריני בעקבייך, בעיקר הקמת פיס. ולא בעקבותייך כל הזמן. אז מה הבעיה לפר לה לדידה? ולו כמדידי שלו עדיין נשאר, מה הבעיה, מה אכפת לך שהוא יפר? כי על ידי זה הוא מפר את הנדר שלו, לא. הוא כאילו אומר, אני בעקבייך, את נדרת, גם אני מקבל נדר. אבל לא בעקבותייך כל הזמן, למרות שאת, אני מפר לך, שלי נשאר קיים. אומרת הגמרא, אלא לאו שמע מינא, בקולא דמילתמטפיס, ולכן הוא לא יכול להפר, כי אם הוא יפר, לאו מפר גם את של עצמו. ואילכא חודו לא מצים מפר אבל אה, דווקא הוא הגבר, אבל אה סתם אישה ואמרה, הריני בעקבייך, מפשוט מכאן, שהיא מתכוונת, הריני בעקבותייך, כל התהליך, היא אינה ממותרת. דוחה הגמרא ואומרת, לא. לעולם גם הבעל וגם חברה בחברתה בעיקור המדפיס. אז למה הוא לא יכול להפר לה את הנדר? זה לא יגרום לו להפר את שלו, אין לו חינם. אבל אוכי כיוון דאמר לה ואני, אז הוא בעצם מראה שהוא מרוצה מהנדר שלה, כי אומר קיים לי חידמי ובאמת אם יצ'י הקמתו אם הוא יפר וילך לחכם ויתיר את ה... יישאל על ההקמה שלו, אז מה ציימפר את שלה? והיא לא, לא. אבל שלא, בין כך יישאר קיים. אמרנו במשנה, הרייני נזיר ואת, קראנו את זה בלשון תימא, מייתך, ואמרה אמן, מפר את שלה, ושלא קיים, כיוון שהנדר שלה בא אחרי הנדר שלו. ורמינו בברייתא כתוב, הרייני נזיר ואת, לכאורה אותו דבר, ואמרה אמן, שניהם אסורים. ואם לאו, אם היא לא אמרה אמן, שניהם מותרים, מפני שתלה נדרו בנדרו, כאילו אומר, הרי אני נזיר וגם אם את איתי ביחד, אבל אם לא, אני לא נזיר. בכל אופן, אם היא אמרה אמן, שניהם אסורים. <את> לא כתוב פה שהוא יכול להפר לה, משמע שהוא לא יכול להפר לאפר <אמר> לה. אמר רב יהודה, תני מפרת שלה ושלא קיים. אתה יודע שאתה אומר שלא צריך לשנות את הגרסה, אלא כוונה היא. שניהם אסורים. מבחינת הנדר, ואין אוכנה מה, אם הוא יבוא להתיר את שלה, הוא יכול להפר. אבל עיקר הנקודה, שאם היא לא אמרה, אמן, שניהם מותרים. הבעיה, מה, אפילו תאמק אליקטני ברייתא, ואפשר לחלק בין המשנה שלנו לברייתא. כגון דקאמר לה הריני נזיר, ואת, לא בלשון של שאלה, אלא בלשון של אמירה ברורה. זאת אומרת, הריני נזיר בתנאי שגם את, דקטני נדרו בנדרה. לכן במקרה כזה, אם היא אמרה אמן, אז שניהם אסורים, הוא לא יכול להפר, אלא כי אם הוא יפר לה, הוא מפר את שלו. הוא מגניטין, כגון דאמר לה, ראיני נזיר בלי שום קשר, ואת מה איתך, ואת מה היא, משום מה אחרי מי, מי אפרת שלה ושלא קיים, כי על ידי שהוא יפר את שלה, זה לא יעקור את הנדר שלו. עד כאן דף חוב ב